We are at a makeshift army base, an emergency makeshift army base put up right next to the Gaza border. Literally, while we're playing music, at some points they say, oh, can you make it lower? Because we're having a conversation right now with potential negotiations with hostages. Crazy, crazy things they're telling us. Wow, the dance has been incredible here. Notes of Strength is super strong. It's an incredible barbecue this time. We got lamb, we have all this incredible food. What can we say? These soldiers need to eat, you know? Enough here for me, let's hear what the soldiers got to say. Ani Neta. אני כרמל. אנחנו קמב"ציות בגדוד גפן, והיום הסתננו להופעה של צנחנים. באנו בשביל הבשר, נשארנו בגלל המוזיקה. היה באמת ערב מצוין, היה מטורף, אוכל מדהים, התגייסות אדירה, שימשיך ככה. ורצינו להגיד תודה רבה לכל עם ישראל, אוהבים אתכם. אהלן, אני יונתן, מוזיקאי מירושלים. בתקופה האחרונה, בגלל המלחמה, מצאנו את עצמנו גם מחוסרי עבודה, אבל גם אנחנו רוצים לנגן. זה מה שאנחנו עושים, זה מה שאנחנו עושים הכי טוב, וזה מה שאנחנו מאוד אוהבים לתת לאנשים. בזכות ערבים כאלה יצא שגם אנחנו מצליחים לשמח ולתרום למאמץ המלחמתי, וגם איכשהו להתפרנס קצת בכבוד. ואנחנו מקוות שזה משהו שיצא לכם לעשות בעוד מקומות ברחבי הארץ, ולשמח עוד חיילים ובעוד בסיסים, כי באמת זה לא מובן מאליו, וגם לא פחות חשוב מכל מה שאנחנו עושים פה ביום-יום שלנו. תודה רבה.